דוקטור אייל חולטה בשנה האחרונה היה בוושינגטון רוב הזמן כעמית מחקר במכון שנקרא FDD, Foundation for the Defense of Democracy. הוא היה יועץ לביטחון לאומי וראש המועצה לביטחון לאומי, וגם זה מקום חשוב כי יכול להיות שהוא מתקשר לשאלה איך עושים רגולציה ומי צריך לנהל את הנושא של ההתמודדות עם ההשפעה הזרה. ומה שמעניין זה גם היכולת שלך להסתכל גם מתוך המערכות והמקומות שהיית בהם, ובמקומות האלה היית צריך לתת פתרונות, כן? אנחנו באקדמיה קל לנו לשאול שאלות, אבל מישהו צריך גם לתת את הפתרונות, ואתה היית הרבה פעמים האיש הזה. אז גם להסתכל על נקודת המבט הביטחונית, גם להסתכל אחרי שנה סוערת מבחינת יחסינו עם ארצות הברית בכלל, ומבחינת המצב של הקהילות היהודיות בארצות הברית, על רקע הקמפיינים של ההשפעה הזרה שאנחנו רואים. אז יש לך את ההסתכלות הדו צדדית הזאת, וזה הופך לך לאדם מאוד מעניין לשמוע את דעתו. חוץ מזה אתה אדם מאוד מעניין, אנשים לא יודעים, אתה דוקטור אבל לפיזיקה, נכון? בוא תן לנו את נקודת המבט שלך על קמפיינים של השפעה זרה. כמה זה בעיה מבחינת ישראל, ומי השחקנים להערכתך אחרי מה ששמענו כאן הבוקר שנמצאים כאן, ומה הם רוצים? אז אני אתחיל ואגיד שכשנכנסתי לתפקיד כיועץ ביטחון לאומי, הכל נראה לנו כמו פרה-היסטוריה עתיקה, אבל זה לא היה מזמן. נכנסתי לתפקיד לפני 3 שנים ופחות שבוע, ואחרי קמפיין בחירות סוער מאוד, שהגיע אחרי 4 מערכות בחירות בלתי נגמרות, שבהם הפרופוגנדה והכיתוב והנרטיבים שיחקו תפקיד מאוד מאוד משמעותי. ואני כבר אז חשבתי שאנחנו צריכים לטפל בזה, שמדובר באיום על ביטחון לאומי. הקמפיינים הזרים היו כבר חשיפות מאוד משמעותיות, הפאנל הקודם דיבר על זה, שירות עשה עבודה מאוד משמעותית כל השנים בלפרום אותם, הראל סיפר רק מעט מהדברים שלאורך שנים כבר יודעים, וברור לגמרי שכשמדינות זרות מתערבות בתוך הפוליטיקה ומערכות הבחירות שלנו, זה מסוכן לביטחון הלאומי. אבל אני חשבתי שגם התהליכים שקורים פנימה בתוכנו מסוכנים לביטחון הלאומי. את זה היה מאוד קשה להעביר בתוך המערכת. את העובדה שגם קמפיינים בארץ, שמי שיוזם אותם זה לא שחקנים זרים עם מוטיבציה לפורר אותנו, אלא שחקנים שפשוט מנצלים את החולשות המובנות במערכת. בתשובה לאחת השאלות שנשאלו קודם, למה לא מסדרים את זה, דיברו על זה שהפוליטיקאים עצמם הם צרכנים של השירות הזה של הרשתות חברתיות. אבל האופן שבו העולם הפוליטי שלנו מתנהל, והדחיקה לקצוות של עמדות קיצוניות כמרכיב בתוך המשחק הפוליטי, זה מפורר דמוקרטיות. אני חושב שזו קביעה חזקה אך נכונה. זה עוד לא אומר שאפשר לטפל בה בכלים של ביטחון לאומי, כי בוא נבין מה זה אומר. כדי לטפל בזה בכלים של ביטחון לאומי, זה אומר שאנחנו מחליטים שמדובר באיום שצריך להשתמש בו בכלים החזקים ביותר שיש למדינה, עם הארגונים החזקים ביותר שיש למדינה, ואני מודה שאני לא חשבתי שצריך לאפשר לארגון כמו שירות ביטחון כללי לעקוב ולפרום קמפיינים מבפנים, גם אם אני חושב שחלק מהכסף הגיע מחול וצריך להביא אותם. ולכן במשך 1.5 שנה שהייתי בתפקיד, ניסינו מספר פעמים לראות איך לטפל בזה, ולא מצאנו פתרון לסיפור. הממשלה הזאת סיימה את ימיה מוקדם מדי לצערי, אבל גם אנחנו לא הצלחנו. כן, למי שלא יודע, אגב, היית יועץ ביטחון לאומי תחת ראשי הממשלה בנט ולפיד. נכון, בנט מינה אותי ונשארתי אצל לפיד לבקשתו, והיו לי 10 ימים עם נתניהו והלכתי. Timing is everything. ולכן הפרספקטיבה שלי מתחילה מזה שמדובר בבעיה מאוד מאוד קשה, שאני חושב שבסופו של דבר לא נמצא פתרונות לאיך להתמודד איתה
היא לא תאפשר לנו לקיים מרקם חיים פלורליסטי, משוחרר, ליברלי, כי הוא יעצים את הקצוות הקיצוניים שבסופו של דבר ישתמשו בכוח שלהם כדי לפורר את המרכז, וזה מסוכן, אבל זה עוד לא אומר שקל לטפל בזה. יש לי כל מיני רעיונות, ומן הסתם תשאל, אני מתייחס לזה, אבל אני מתחיל רגע מעמדת היסוד, זה בעיה קשה. אוקיי, נניח שאפשר לעשות את החיתוך הזה בין הנושא שאיתו אתה מרגיש לא נוח וגם אחרים, של העיסוק בקמפיינים הפנימיים, לבין העיסוק בקמפיינים החיצוניים שקיימים, נכון? קודם כל, מה הם מחפשים פה? רוסיה, סין, איראן, אולי עוד שחקנים, חמאס, אחים מוסלמים, מה הם מבקשים לעשות? אני שואל, אני תוהה אם זה כולם רוצים כאוס ולפרק את האמון שלנו במוסדות, או שיש להם מטרות אחרות, וכמה להערכתך, כמי שראה את זה, זה באמת פגיעה בביטחון הלאומי, שאתה יכול להגיד, אם אני עושה carve out לפנימי ומתעסק רק בחיצוני, החיצוני מאיים על קיומנו. אז אני אגיד שתי אמירות, עוד רגע נתייחס לאינטרסים ולמוטיבציות, אבל רגע לפני זה, לענות על השאלה כמה זה באופן ישיר משפיע, נורא קשה לענות על זה. איתי ברון ותהילה אלטשולר קוראים לתופעה הזאת virtual collusion, זאת אומרת בסוף יש כאן תהליכים פנימיים שקורים כאן בפנים, האיראנים, הסינים והרוסים לא מחוללים את הסיבות המרכזיות שבגללם אנחנו מכותבים בתוכנו. בסדר, אז עכשיו זה מהפכה משפטית, או זה כבר לא מהפכה משפטית, זה המהפכה משפטית, עכשיו זה חטופים וסוף המלחמה, ובממשלה הקודמת זה היה אם לגיטימי או לא שמנסור עבאס ותנועה אסלאמית ישבו בתוך הממשלה, הם לא ממציאים את הדברים האלה, הם קיימים. ויש מספיק שחקנים פנימיים שמשתמשים בזה כדי לפורר, אבל כשכל כך קל לרכב על הגלים, ואתה מקבל איזון חוזר בין תופעות שהן בפנים ובחוץ, אז זה קולוז'ן אבל הוא וירטואלי. גם אם נחפש לא נמצא הוכחה שהסינים, אני חושב שלא נמצא הוכחה, שהסינים משלמים באופן ישיר לאיזה גורם פוליטי קיצוני או לא קיצוני פה בישראל בשביל לחולל את הדבר הזה. ועדיין זה מתדלק את הפירור הפנימי שלנו וזה מסוכן. עכשיו לגבי האינטרסים, הקשבתי היטב להרצאה הראשונה, ואני חושב שזה נכון, איראן, רוסיה, סינים, אני צריך לסמן את שלושת הגורמים החיצוניים המשמעותיים כמדינות, עוד רגע נדבר על המעצמות הטכנולוגיות, שהן ספק מדינות בפני עצמן, אבל אם אנחנו צריכים לדבר על שלוש מדינות, אז אכן אלה שלושת המדינות המרכזיות, ויש להם אינטרסים שונים. איראן מחפש לפרק אותנו, זה אמיתי, וזה אחלה שיטה. הם עושים את זה גם בשיטות אחרות, הם בונים מעגל של אש מסביבנו, והם מתדלקים ארגוני טרור, והם מחוללים טרור, והם גם לא מפספסים הזדמנות לפורר אותנו מבפנים, הם עושים את זה בצורה מאוד אפקטיבית, באופן הולך וגובר. הרוסים, אני חושב שבוודאי בשנה וחצי, שנתיים וחצי האחרונות, יותר מכל מה שחשוב להם, זה להסיט את תשומת הלב מהבלגן שיש להם באירופה. ומאחר ואני מכיר את הנתונים, באמת יש עלייה משמעותית במעורבות שלהם בקמפיינים שקורים כאן בפנים. זה לא שלא היו אפיזודות קודם, אבל ברגע שהם מזהים מקום שבו יש בלגן, זה נהדר שהזרקורים יפנו למקומות אחרים. אני חושב שהסיפור עם הסינים הוא אחר, כי באופן בסיסי, אני חושב שאם הסינים היו יכולים לבחור, היה פה שקט. מחירי הנפט היו נמוכים, ונתיבי הסחר היו משמעותיים, הסינים אוהבים לעבוד בלי רעש. אני חושב שהתרומה הסגולית הסינית לדבר הזה, היא בזה שהם פשוט פיתחו את הפלטפורמה הכי נוחה, לעניין הזה שנקרא טיק טוק, והחדירת שוק שלה היא משמעותית בגלל שהם צריכים את הכסף, ולא מעניין אותם הוויכוח, גם שגם את רוב החברות בארצות הברית זה לא באמת מעניין, אבל אותם זה בטח לא מעניין, בטח כשזה לא בסינית או במנדרינית, ולכן הם פשוט מספקים את הדלק לכל הדבר הזה. אנחנו קוראים להם יחד, אבל אני חושב שלכל אחת מהם יש מוטיבציה אחרת לגמרי. אז מה שנוצר זה איזשהו קולוז'ן שמבחינתנו זה כאוס. מבחינתנו זה כאוס, ואני רוצה גם לדבר על החברות האמריקאיות, כי צריך להגיד את זה. גם זה נאמר כאן בפאנלים הקודמים, שהם לא עושים את זה מתוך כוונה להרע, אלא עושים את זה בשביל כסף. אני חושב שבשלב שאנחנו נמצאים בו כרגע זה יותר גרוע. כי בשלב שאנחנו נמצאים כרגע, הם כבר יודעים מה זה עושה. הם כבר ראו סייקלים של מערכות בחירות בארצות הברית, והם כבר ראו קשר ישיר במחקרים שיש להם לעלייה, נלך לא רגע לדברים פוליטיים, אלא לדברים חברתיים, יש עלייה מוכחת בהתאבדויות בארצות הברית על רגע תופעות שקורות ברשתות חברתיות. זה כבר לא שאלה. והם עדיין לא עושים שום דבר. ונכון, המוטיבציה הכלכלית עושה את זה, זה שאנחנו כממשלות או כמדינות, ובפרט ממשלת ארצות הברית, לא מחוללת את הרגולציה לדבר הזה,
בעיניי זה בלתי נסבל. כי זה ברור לגמרי, זה כבר, אנחנו כבר אי אפשר להתעלם מזה, זה לא לפני 10 שנים שאפשר להגיד, טוב, אנחנו לא בטוחים, ופייסבוק נוצרה כדי שסטודנטים יוכלו להתחיל עם סטודנטיות בקמפוס, וזה בסך הכל נחמד, אנחנו כבר יודעים שזה שטויות. ואנחנו עדיין, אני אומר, אנחנו כמי שהיה לפני רגע ראש מל"ל בתוך ממשלה ששמה לה למטרה לתקן מורכבויות ובעיות, אנחנו עדיין לא עושים עם זה כלום, זה בעיניי בעיה גדולה, אי אפשר להתחבא יותר. אחרי שנה בארצות הברית אתה יודע להסביר למה הם לא נוגעים ברשתות? אז אני אספר לכם שהארגון שאני עובד בו, FDD, עוסק בעניין הזה מזה הרבה שנים. החקיקת טיק טוק היחסית פורצת דרך שעברה לא מזמן, הם לא אוהבים שעוברים את זה בכל רם, אבל ה-FDD עומד מאחורי, את הוורסיה הראשונה של החקיקה הזאת, כתבו במשרדים שלנו, הצטרפו לזה כל הארגונים אחר כך, פשוט בגלל שזה לובי נורא קשה. זאת אומרת, זה לא, זה הרבה כסף שם זרם כדי למנוע את החקיקה הזאת, וגם הם יודעים שהסיבה שחוקקו נגד טיק טוק, דיברו על זה כאן כל הבוקר, למי שפחות מכיר, לא חוקקו לסגור את טיק טוק. הדבר היחיד שהקונגרס האמריקאי דורש, זה שבשנתיים הקרובות, או שטיק טוק תהפוך להיות חברה בבעלות אמריקאית, ויש המון ניואנסים מה זה אומר, יש כל מיני פתרונות קלים יותר או פחות לעשות את זה, או שטיק טוק תהפוך להיות חברה בבעלות אמריקאית, או שאסור לי להשתמש בה בארצות הברית. ארצות הברית לא יכולה לסגור את טיק טוק. למה החברות האמריקאיות כולן בלי יוצא מן הכלל התנגדו לזה? כי הן יודעות שזה רק ההתחלה. כי הן יודעות שהרגולציה האמיתית שעובדים עליה ושחייבים לקדם אותה, היא תתעסק בתוכן, היא תתעסק באותו סעיף 230 שדיברת עליו בשיחת פתיחה שלך, כי רק ככה אפשר באמת לסדר את הרגולציה. אבל רצה הגורל שעם טיק טוק אפשר להתמודד גם בכלים של ביטחון לאומי, זה ערוץ התקשורת הנפוץ ביותר בארצות הברית, ובבעלות זרה. ובבעלות זרה של הממשלה, שארצות הברית הגדירה אותה, כאיום ביטחון לאומי החמור ביותר מאז סיום המלחמה הקרה. והכל בסדר. אז אתה שואל מה אפשר לעשות? אפשר, זה קשה, זה לקח שנים, ואני חושב שזה רק התחלה. כשאני דיברתי עם אנשים במשרד החוץ, אמרו לי, אנחנו בישראל לא יכולים לעשות שום דבר, זה רק האמריקנים, זה גדול עלינו. והנה, חוק הטיק-טוק הזה האמריקאי, הוא יקדם אותנו. מקדם אותנו? זה יעזור לנו? חד משמעית. ושיחות שעשינו גם בשיחות צד לפני זה, אני חושב שגם כישראל אנחנו צריכים להבין הרי אנחנו לא יכולים לדרוש מכל החברות האלה בבעלות ישראלית, אנחנו יכולים, אבל זה בדיוק, זה לא המענה, ואני חושב שגם לסמוך שארצות הברית תסתדר לבד ותסדר את הכל, זה לא רציני. יש לנו פה, בפרט בפורום מהסוג הזה, בפרט במכון ברנדייס, בפרט במסל, שהוא ארגון מאוד מאוד מתקדם ביחס לארגונים אחרים, אני מכיר את הדיאלוגים שלו עם ארגונים אחרים. אני חושב שיש לנו את היכולת לפצח רעיונות לאיך צריכה להיראות רגולציה שהיא תהיה אפקטיבית וטובה. ולהציע את זה לאמריקאים, ולבוא איתם בהידברות. אחריי תדבר השרה לשעבר פרקש, ואני אשאיר לה לדבר על הדברים שעשינו בעניין הזה. כשאני הייתי ראש מל"ל, ואורית הייתה שרת המדע, החדשנות, נכון? צריך לדייק. אנחנו עבדנו ביחד על לבנות יחד עם המקבילים האמריקאים שלנו, מסגרות לשיתוף פעולה טכנולוגי אסטרטגי, בין היתר כדי להתמודד עם זה. שורה של צוותים בכל מיני תחומים, אחד מהם היה Trusted Technology, מה שהאמריקאים רצו דרך ה-Trusted Technology זה שאפשר לסמוך עלינו בפעולות שאנחנו עושים, אבל מה שאנחנו רצינו זה לבנות יחד איתם שיח כדי לשפר, גם אנחנו צריכים לסמוך על הטכנולוגיה האמריקאית, וזה נורא נורא קשה, וזה היה על השולחן. אני חושב שבשכל שקיים פה, בסוף, אם טכנולוגים יצרו את הבעיה, ואני אומר את זה כטכנולוג, אם טכנולוגים יצרו את הבעיה, אז טכנולוגים אחרים יכולים לגלות איך לפתור אותה. בסוף, את ההטיית האלגוריתמית הזאת אפשר לעשות. זה שהם לא ירצו לעשות את זה בגלל שזה עולה להם כסף, את זה נשאיר לקונגרס. אבל את הרעיון איך לעשות את זה באופן שהוא אמיתי, באופן שהם לא יטטו את זה ויגידו בסדר, אבל זה בלתי ישים, כי צריך עכשיו להפוך את כל התשתית הטכנולוגית מההתחלה, וצריך לאסוף את כל השרתים, וצריך לאפשר לאיזו רשות אמריקאית להשתלט על הדברים האלה, וארצות הברית תעדיף שהמידע שלה יהיה בידיים של חברות פרטיות ולא בידיים של הממשלה, ככה זה בארצות הברית. צריך לבוא עם רעיונות טובים איך לעשות את זה, יש מי שידחוף את זה לרגולציה. אבל באמת באמת חסרים רעיונות טובים. תכף נדבר על הרעיונות ועל פתרונות רגולציה אפשריים, אני רוצה רגע
לדבר קצת על הסיכונים, לא רק פה. השבוע פורסם שראשת המודיעין האמריקאי אבריל היינס, היא פרסמה שהאמריקאים זיהו מבצעי השפעה איראנים בארצות הברית שנועדו לעודד הפגנות אנטי-ישראליות. איך זה... צריך להגיד, היא פרסמה את זה באיחור ניכר של 9 חודשים, האמריקאים יודעים את זה מהרגע הראשון, אין לי שום טענה לאבריל היינס, אני חושב שהיא ראשת D&I מעולה, וכל הכבוד לה שהיא נעמדה ואמרה את הדברים האלה, אבל זה לא חדש. אז למה זה לוקח 9 חודשים? אז קודם כל, בוא נתאר את זה יותר מזה, כי... זה בעיה שלהם, זה לא אתה יכול להגיד. לא, קודם כל, זה לוקח 9 חודשים בגלל, בהקשר האיראני בוודאי, וזה בכלל פותח מרחב ארוך יותר. ממשל ביידן יש לו בעיה עם המדיניות האיראנית שלו, זה לא חדש. אבל בוא נשאל שאלה שאמורה להיות יותר קלה. למה לקח הרבה זמן להגיד שקטר עומדת מאחורי הקמפיינים לממן ארגון שנקרא SJP, ה-Student for Justice of Palestine, שהוא הכוח המניע המרכזי מאחורי התופעות באינקמפנס? למה? זה כבר לא קשור לאיראן, זה קשור לקטר. כי יש השפעה זרה. כי בסוף, גם בוושינגטון יש פוליטיקה מקוטבת מאוד מאוד חזקה, ולהוציא את הדברים האלה החוצה, מעבר לזה שזה מעיד על אוזלת יד וחדירה זרה, שזה אף פעם לא נעים. כשהתחילו לבדוק לעומק את צינורות הכסף של מדינות כמו קטר בארצות הברית, יגלו כל מיני דברים שלא כל כך נעים. כבר יש סנאטור שעומד לדין בחשד לזה שהוא קיבל שוחד, לא מהקטרים, ממדינה אחרת, אבל, ויהיו עוד נוספים. וזה מאוד מאוד עמוק. השליפה הזאת של השפעה לגיטימית מהשפעה לא לגיטימית, של מימון פוליטי, ובארצות הברית זה לא לגמרי לא מותר, יש דרכים לעשות את זה. כן. בישראל זה הרבה יותר קשה, אבל בארצות הברית זה לא לגמרי לא מותר. אם הם ייכנסו לעובי הקירה האמיתית, בפנים הם יגלו דברים שהם עדיפים לא לדעת. ואני חושב שאבריל יודעת את זה. כמה זה צריך להדאיג אותנו, כי אתה יודע, אנחנו גם מתעסקים רגע בהשפעות הביטחוניות פה של השפעה הזרה, אבל השפעה הזרה חשובה גם לנושא מרחב הפעולה שלנו בתחום יחסי החוץ של מדינת ישראל, בטח ובטח מול האמריקאים. אז כשהאיראנים עושים פעולות בארצות הברית שיכולות להשפיע על הממשל, אנחנו צריכים להיות מאוד מודאגים, לא? אנחנו צריכים להיות מאוד מודאגים, גם ההשפעה העקיפה וגם ההשפעה הישירה. כאמור, אני נמצא בוושינגטון, הבן הגדול שלי בתיכון, והוא צריך להתמודד עם תנועות פרו-חמאס ואנטי-ישראליות בתיכון הציבורי שלו בוושינגטון DC. זה בלתי מתקבל על הדעת שזה קורה בארצות הברית, אבל זה קורה בארצות הברית. וזה מקרה קל. אנחנו לא חווים אלימות, אנחנו לא חווים... ומרבית הדברים האלה מתודלקים על ידי כסף זר, ועל ידי ארגונים שיש להם עניין לעשות את זה. והם רוכבים על הגלים, כן? זה לא ש... כן, כל הזמן אומרים, האמת שזה... אולי אני אסייג ואני אומר את זה, גם הקהילות היהודיות היותר פרוגרסיביות נקרא לזה ככה, הפסיקו להגיד אלמלא 7 באוקטובר זה לא היה קורה, כי הם יודעים שזה לא נכון, כי הם יודעים שהתופעות האלה מושרשות מאוד מאוד עמוק, הם יודעים שהתופעות הראשונות בקמפוסים התחילו ב8 וב9 באוקטובר, הרבה לפני שנכנסנו במבצע הקרקעי בעזה וגם לכאורה התחילו להיווצר תמונות קשות. זה קרה מיד כי התשתית הזאת הייתה מוכנה, והיא חיכתה להזדמנות, וההזדמנות הזאת הגיעה, וזה מתפרץ. ככה עובדים מבצעי השפעה טובים. וזה מאוד מאוד כואב כשזה מופנה נגדנו, ולכן אני חושב שאנחנו צריכים להיות מודאגים מזה, לא רק בגלל שלאיראן יש השפעה בארצות הברית. זה וושינגטון תטפל. אני הרבה יותר מודאג, שאלת קודם על הקהילות היהודיות, אני הרבה יותר מודאג מהאופן שבו זה משפיע בצורה ישירה, על אחד מהאדנים של החוסן של ישראל כמדינה, וזה הקשר בינה לבין התפוצות בכלל, והתפוצה האמריקאית בפרט. כן, זהו, רציתי להגיד, ישראל היא מדינה מיוחדת בקשר בינה לבין התפוצות, יש לנו משרד לענייני תפוצות, אתה יודע, לגרמנים יש הרבה גרמנים בעולם, אין להם משרד לענייני תפוצות גרמניות, נכון? אני חושב שאנחנו די חריגים בעולם הזה, כי יש לנו קשר סימביוטי מאוד עמוק בין ישראל לבין הקהילות היהודיות בעולם, ונדמה לי, תקן אותי אם אני טועה, אתה בקשר איתם בשנה האחרונה, שהקהילות היהודיות, לפחות בארצות הברית, בטח גם במקומות אחרים, חשות מאוימות הרבה יותר. זאת אומרת, האיום, הקמפיינים האלה יכול להיות שהם מתורגמים לשטח, ואנחנו כמדינה צריכים לעשות משהו, או שלא. אז קודם כל, אני משוכנע שאנחנו כמדינה צריכים להבין שזה בעיה שלנו. אם הקהילות היהודיות בארצות הברית חשות מאוימות, מדינת ישראל קמה כדי להיות בית לאומי לעם היהודי, סליחה שאני מתבטא בציונות יתרה,
בעיניי זה לא עניין אמוני, זה עניין לאומי, זה התפקיד שלנו. אם ישראל לא חזקה, הקהילות לא יכולות להתקיים באופן שהן מתקיימות, והפוך. והסימביוטיקה הזאת נסדקת מאוד. בהרבה מובנים הקהילות עומדות לבד. לא בגלל המדיניות של ממשלת ישראל, בגלל שממשלת ישראל, בקשר שלה עם התפוצות, במוכנות שלה להכיל את הגיוון של התפוצות, את הפלורליזם היהודי, זה הרבה שנים שזה מאוד מורכב לקהיליות היהודיות השונות לעשות את זה. והקהיליות שחשות את הסכנה הזאת הכי גדולה, אלה הקהיליות היותר, באופן טבעי, ליברליות, אלה שבמשך עשורים הצליחו להיטמע בתוך המערכת האמריקאית. זה לא האורתודוקסיה של ברוקלין וויליאמסבורג פה, הם תמיד חשו מבודדים גם בגלל המראה החיצוני שלהם. אנטישמיות קלאסית תמיד הייתה בארצות הברית, אבל דווקא הקהילות היותר ליברליות שחשו מאוד מאוד בנוח בארצות הברית, הם אלה שמרגישות כרגע את השבר הכי גדול. למי שלא קרא, אני מציע לחפש את עיתונאי בשם פרנקלין פויר, כתב ב"די אטלנטיק" לפני כמה חודשים, מאמר נוקב מאוד, מניפסט, שנקרא The End of the Golden Age of the American Jewry. ישראל אמנם מוזכרת שם, אבל ממש בקטנה. הוא מדבר על התהליכים שהיהדות ארצות הברית עוברת במשך עשורים. ישראל חייבת להתייחס לדבר הזה ברצינות. זה לא אומר שיש לנו מה לעשות באופן ישיר עם ההשפעות בתוך ארצות הברית. כן, ישראל לא תתחיל עכשיו לאסוף מודיעין על מבצעי השפעה בתוך ארצות הברית. וראוי גם שלא נעשה מבצעי השפעה בארצות הברית, אם כבר הזכרת את משרד התפוצות. אבל בוודאי שיש לנו אחריות לעבוד הדוק גם עם הקהילות וגם עם הממשל בארצות הברית, כדי לוודא שהקהילות מוגנות. אז בוא נחזור אלינו, מה אנחנו יכולים לעשות? ואיפה היית שם את תפקיד המדינה, או הארגונים של המדינה הרלוונטיים? ונדמה לי, כיוון שמענו שבמערך הסייבר עוד מגבשים מדיניות, אז מישהו צריך לתכלל את זה, נכון? מישהו צריך להיות הגורם. איפה היית שם את הגורם הזה? כן, גם על זה דיברנו קודם. שאלה קשה? לא, היא לא קשה, היא לא קשה. אני חושב שבעת הזאת העובדה שמטה הסייבר לוקח על עצמו את המשימה הזאת, זה כנראה הדבר הנכון ביותר שאפשר לעשות עכשיו. פשוט כי אין מה לחכות. במציאות אחרת, שבו ישראל לא נמצאת במלחמה ושהמערכת היחסים הבין ארגונית יותר בריאה, אני אנסח את זה ככה, אז אפשר לעשות את זה אחרת. אני הקמתי הרבה מאוד פורומים כראש מל"ל, שבו מסביב לשולחן שלנו התקבצו משרדים שונים וארגונים שונים, כדי לוודא שתחת הדירקטיבה הישירה של מי שבאמת נושא באחריות, שזה ראש הממשלה, כי הוא נושא באחריות על הכל. המטה לביטחון לאומי זה המטה של ראש הממשלה, הדברים האלה צריכים להיגזר משם ולפעול. ולכן יכולנו לעבוד בפרט, למשל, עם משרד המדע וחדשנות. לא היה שום דיון על זה שהאחריות המקצועית נמצאת במשרד המדע וחדשנות, אבל שמקור הסמכות שמאפשר לסנכרן את כל המערכת נמצא אצלי כמטה של ראש הממשלה. ואני חושב שאפשר לעשות את אותו דבר גם כרגע, אבל כרגע זה לא יכול לעבוד. כולם עסוקים, כל הארגונים עסוקים. אין מה לדבר עכשיו על קשב של אף אחד מהארגונים שעסוקים כל כולם במלחמה, וזה שהמס"ל עושה את זה בעיניי נדרש מאוד. עכשיו לגבי מה לעשות, אז אני חושב שיש כמה מרחבים שצריך לעסוק בהם. אני חושב שהחשוב מכולם, קודם כל פנימה, זה להיות הרבה יותר טובים בהגנה. זה בלתי נסבל מה שאני שומע שקורה כרגע. תחת הרעש, וזה כן חוזר לתוך הארגונים. בהגנה, אגב, כל מה שאומרים לנו עד עכשיו זה אחריות שלכם, אל תשתפו, תהיו סקפטיים, לא זאת ההגנה. אני מדבר על האזרחים. עוד רגע נדבר על חינוך. הגנה זה הגנה. זה שירות ביטחון כללי. אנחנו לא יכולים לאפשר שבקלות כזאת אפשר יהיה להפעיל מבחוץ פנימה ערוצי השפעה שכאלה. ואני אגיד בזהירות, אני חושב שהדבר הזה גם מעוגן, ולא צריך לשנות חוק בשביל זה, גם אם גורמי השפעה פנימיים משתמשים בשרתים שנמצאים בחוץ בשביל להפעיל בוטים פנימה, אפשר לסגור אותם. אפשר לסגור אותם. ובדבר הזה אנחנו צריכים להיות הרבה יותר טובים. ויש ארגונים בשביל זה... עם ההשפעה הזדונית, מה שנקרא. כן, השפעה זרה, באשר היא. אי אפשר להמשיך ככה, זה ברדק ענק. המרכיב השני זה מרכיב של חינוך, ואני חושב שבחינוך יש הרבה מה לעשות. אני חושב שבאמת זה נכון לכולנו, לי אין ערוץ X בכוונה, זה משחית את הנפש, אבל יש לי ערוץ סל כדי שאני אראה מה קורה שם. כל פעם שאני נכנס פנימה, אני מתחשק לי לצאת. זה באמת, זה כואב נורא. אבל
דובר קודם על, לא זוכר מי אמר את זה, על תלמידים באוניברסיטה שצורכים את המידע שלהם רק מרשתות חברתיות. אנחנו צריכים ללמד אותם, אי אפשר להמשיך ככה. ולמכון ברנדס יש תפקיד מאוד משמעותי, ולכל האוניברסיטאות יש תפקיד משמעותי, ולצבא יש תפקיד משמעותי, ולתיכונים יש תפקיד משמעותי, למערכת החינוך יש תפקיד משמעותי. צריך לעשות עבודה חינוכית יותר טובה כדי שאנשים יבינו מה עומד מולם. והמרכיב השלישי זה מרכיב הרגולציה. אני חושב שפה למכון ברנדייס יש אספירציה מאוד חשובה וטובה, ואני מאחל לכם שתצליחו לגבש רעיונות טובים ותשתפו ונעזור בלראות איך לקדם אותם בתוך תהליכי קבלת ההחלטות. אלה שלושת הדברים שהייתי מתמקד בהם, ואם נצליח בזה לעשות כברת דרך משמעותית בשנה קרובה, זה יהיה המון. שנה, זה דחוף. שנה זה כלום. כן, לא, אני נצמד... לא, אני חושב שאנחנו, זאת אומרת, אני חידשתי משהו למישהו לגבי הדברים שצריך לעשות? הרי לא. כמה התקדמנו בשנה האחרונה? לא, אני שואל את השאלה הזאת. ככה וככה, ולא בגלל מלחמה. כי האיום הביטחוני, אם הייתי מדמה, אני שואל, אם אתה מסכים איתי שבנושא הזה של השפעה זרה, האיום הוא דחוף, הוא קריטי, זה עכשיו. כן, הוא דחוף והוא קריטי, אבל אנחנו גם יודעים שזה לא דברים שעושים ככה והם נפטרים. צריך לבנות תשתיות, וצריך לבנות תהליכי עבודה, ובחלק מהדברים כנראה שצריך גם לגעת בסמכויות של ארגונים, וצריך לעשות את זה בזהירות, כדי שארגונים ביטחוניים חזקים מדי לא יקבלו יכולת קלה מדי לפשפש בתוך החיים הפרטיים של אזרחים בישראל. זה מסובך העניין הזה, באמת צריך לעבוד כאן ביסודיות כדי לוודא שעושים את זה נכון. אם נצליח תוך שנה לבנות לזה, או תצליחו תוך שנה לבנות לזה תשתית, זה יהיה נהדר. אני תכף אפתח את הדיון לקהל, כי יש כאן הרבה אנשים מנוסים וסקרנים שבטח יש להם שאלות, אבל אני סקרן לא בנושא הזה, אבל בכל זאת בנושאי דיומא. אם אתה שנה בארצות הברית ואתה מכיר את מערכת היחסים שלנו עם האמריקאים, ההתנגשות, בניסיון ההתנגשות, בדונלד טראמפ, טוב לנו, רע לנו, כמו שהגולדה הייתה, זה טוב ליהודים. רגע, מה השאלה? קודם כל, רע. בכלל לא שאלה, זה לא קשור לפוליטיקה, זה לא קשור לזהויות פוליטיות. העובדה שאמריקאי בן 20 לוקח נשק, עולה על גג ויורה במועמד לנשיאות, זה אירוע בלתי מתקבל על הדעת ובלתי נתפס. נקודה סוף. אני חושב שזה מבטא בעיות שקיימות בארצות הברית, שהן אולי בזהירות המתבקשת אפילו יותר קשות מאצלנו. יש יותר מדי נשק ברחובות בארצות הברית. יש יותר מדי קלות בממשק הזה. היא גם מדינה מאוד מאוד גדולה, הסיקרט סרוויס, באמת ליבי עליהם. אני בטוח שהם עשו כל מה שהם יכולים כדי שזה לא יקרה. הדבר הבא זה לנאום מתוך כלובים של זכוכית משוריינת. לא, זה רק בישראל קורה. זה באמת נורא. אני חושב שצריך להפריד את הדברים האלה אחד מהשני. בהקשר של הנושא שלנו, האמריקאים, אנחנו פשוט חיים במציאות הקשה שאנחנו חיים בה, אז אנחנו מודעים, או לפחות מודעים לבעיה של השפעה זרה. האמריקאים עוד לא הפנימו שמצבם במידה מסוימת דומה לשלנו, ואולי עם מחלות מסוימות יותר חמור? אני חושב אתה יודע, להגיד האמריקאים לא הפנימו, בוא נבאר את זה קצת. אני חושב שמקבלי ההחלטות בארצות הברית, וושינגטון מבינה שהם בבעיה מאוד מאוד קשה. הם מבינים שהם שנים על שנים נמצאים במערכת פוליטית שלא מאפשרת להם לקבל החלטות. הקונגרס ובית הנבחרים לא מצליח להעביר חוק, מה שנקרא בי פרטיזני. אגב, למעט דברים שקשורים בישראל, זה דווקא עובד מאוד מאוד יפה. התמיכה בישראל משני הבתים היא עדיין מאוד מאוד חזקה, אבל בסוגיות אמיתיות, בסוגיות שלהם פנימיות, מאוד מאוד קשה להעביר חקיקה בי פרטיזנית. זה משאים ומתנים בלתי נגמרים עם כיפופי ידיים, ובסוף כל מיני פשרות שמאפשרים להעביר את העניין הזה. אני חושב ששוב, חברת הכנסת פרקש הרבה יותר מוסמכת ממני לדבר על זה, נראה לי אפילו יותר קשה מאשר בישראל בפלונטר הפוליטי, והם מודעים אליו. אז רק לא אומר שהם יכולים לפתור אותו. המערכת האמריקאית בנויה על שתי מפלגות כמעט בהגדרה מקוטבות, זה בחירות ישירות, זה כמעט בהגדרה מקוטב. הרבה יותר קשה לצאת מזה כשכל נבחר ציבור מחויב לבוחרים שלו, אפילו לא מחויב למפלגה, הוא קודם כל מחויב לסקטור שבחר בו, וכל שנתיים הוא עומד לבחירות בבית הנבחרים. זו מערכת פוליטית הרבה יותר מורכבת משלנו, אז אני לא חושב שאין מודעות. אבל ה-First Amendment זה האלוהים הגדול של החוקה האמריקאית, ולטפל הגנה על חופש הביטוי. הגנה על חופש הביטוי, ולגעת
בחקיקה של חופש הביטוי, זה כמעט ייהרג ובל יעבור. את זה אומרים גם פוליטיקאים לשעבר, הם יודעים שבעידן הדיגיטלי המודרני, החקיקה הזאת שה-First Amendment היא לא במקרה First, זה אומר שזה לא יודע מה, שנות ה-80 של המאה ה-18 בערך. זה מלא זמן. לא היה אז, אפילו אנלוגי לא היה אז. אז הם יודעים שזה לא מתאים, אבל לגעת בדבר הזה, בקודש הקודשים של החוקה, הם לא יודעים איך, והם יצטרכו פתרונות עוקפים. דוקטור אייל חולתה, תודה רבה. ועכשיו שני גברים יפנו את הכיסאות ושתי נשים תבואנה במקומן.